Hey! היי לכולם, בידוי קטן לפני שאני מתחיל, חברי הצוות שלי שנמצאים פה, שאלו אותי גל, המיטאפ הזה כמה הולכים להיות? אמרתי, מיטאפ מאוד מאוד מצומצם, אבל מסתבר שטעיתי. קודם כל תודה רבה שהגעתם, ותודה רבה למיילו, נכון? אני מעט את זה נכון, וצוות JavaScript ישראל על ההפקה של האירוע המדהים הזה, ואנחנו מתחילים. אז מה שאנחנו הולכים לדבר היום, כפי שדיברו כמה דקות ספורות לפני זה, זה באמת על בריף קצר, באמת מ-ES6 ל-ES13, אבל בואו נדייק, זה הולך להיות מ-ES13 ל-ES6. יהיו פה פיצ'רים שאת חלקם בוודאי רובכם כבר מכירים, יכול להיות שאני אחדש דבר אחד או שניים, אז בואו נצלול. אז מי אני? נעים מאוד, שמי גל, מפתח פול סטאק בחברת סטארט-אפ של נקראת דוב, במקביל לימדתי ותרגלתי סטודנטים בבר אילן בכל מיני קורסי תכנות, הם גם יושבים פה בקהל. תוך כדי זה בעצם גם התנדבתי בעמותת טק קריירס, ממליץ לכם בחום, אם יש לכם זמן להתנדב שם, חפשו בגוגל, מעולה. אוקיי, אז בעצם מה אנחנו הולכים לדבר היום? אז כמו שאמרנו, אנחנו הולכים בעצם לעשות בריף קצר מ-S13, יורדים כלפי מטה, ל-ES6. כאמור, אנחנו נתחיל מכמה מתודות, שהראשונה מביניהם תהיה מתודה שנקראת את, אני מציג אותה ספציפית למערכים, היא קיימת גם בסטרינגים, אבל ספציפית במצגת הזאת אני מתייחס למערכים בלבד. אחר כך אנחנו נכיר את ה-Cause, פרופרטי חדש שנכנס בעצם באובייקט של ה-Error, לאחר מכן Logical Assignment, אופרטורים, or end, אוקיי? אני לא הולך לחפור על האופרטורים עצמם, אלא איך הם באים לידי ביטוי בסופו של דבר באמצעות השמה. לאחר מכן יהיה לנו Nullish אופרטור, Option and Chaining, ונקנח בפיצ'ר האהוב עליי מכל, הכי ישן, אני יודע, כולכם כבר מכירים, אבל לסטודנטים שלי, אני, בוא נגיד בשיעור הראשון שנימדתי על סטרינגים, אז הכנסתי את הטמפלט סטרינג, אז אנחנו נמשיך. אז בעצם יש לנו את מתודת את, עכשיו לפני שבאמת נצלול לתוך המתודה הזאת, יש לנו פה דוגמה מאוד מאוד פשוטה, מערכים, אני הולך להסביר את זה יותר מדי, מערך של סטודנטים, כאמור בשורה מספר 2 אני בעצם פונה לאייטם הראשון במערך, אנחנו מקבלים בדוגמה הזאת ספציפית את רון, לאחר מכן אם אני רוצה את האייטם האחרון, אני מקבל את שר לפי הדוגמה, עד כה מאוד מאוד ברור, מאוד מאוד קליל. אממה, שאני מנסה לגשת בעצם לנגטיב ואליוז, שהוא ערך שלילי, אנחנו קבלים תוצאה שאנחנו לא אוהבים שזה undefined, ולכן באה מתודה לעזרתנו, מתודה שנקראת את, נכנסה ב-ES2022. עכשיו אתם שואלים, מה הייחודיות של המתודה הזאת? מלבד שבעצם אנחנו יכולים לגשת לאיברים ספציפיים במערך, זה נפלא, אבל עד היום עשינו את זה בעזרת סוגריים מרובעים, אז אתם שואלים את עצמכם בעצם מה אתה בא לבשר לנו פה? הבשורה היא בעצם שאנחנו יכולים להעביר negative values, ערך integer כמובן, שהוא שלילי. זאת אומרת, ברגע שאני מעביר למתודה הזאת ערך שהוא שלילי, אני בעצם מתחיל את הספירה שלי מהסוף. כאמור, לפי הדוגמה, פה אנחנו רואים בשורה מספר 2, אנחנו מנסה בעצם לשלוף את הערך האחרון במערך שלי, מעביר את מינוס 1 ומקבל את הסטודנט בשם שר. בשורה מספר 3 אני בעצם ניגש לאינדקס הראשון, כאמור אני מקבל את יובל, רק שימו לב, דבר מאוד מאוד חשוב, ברגע שאתם מעבירים positive values, ערך שהוא חיובי, בעצם זה zero base, זאת אומרת מה שאנחנו רגילים, מכירים מפעם, כן, קורסי תכנות, מתחילים מ-0, ברגע שבעצם מתחילים איזשהו מספר שהוא מינוס, אז מינוס 1, מינוס 2, מינוס 3, מינוס 4 וכדומה. פה יש דוגמה קלה, מי שאולי רוצה להתייחס אליה, לענות על שורה מספר 2, מה לדעתו, או אתם, אנחנו אומרים לקבל פה? אוקיי, אני שומע פה כמה וכמה תשובות, אז שימו לב שבשורה מספר 2, אני הולך לקבל בעצם undefined, ולמה undefined? כי בעצם אמרנו, ברגע שאנחנו מעבירים ערך שהוא חיובי, זאת אומרת העברתי פה 4 וכמו שהזכרתי מקודם אנחנו zero base, זאת אומרת המערך כמובן מתחיל מ-0, אז בעצם תוצאה שחריגה מגבולות המערך, undefined,
ובשורה מספר 3, כאשר אני מעביר את מינוס 4, אז אנחנו מתחילים את הספירה בעצם מהסוף להתחלה, שזה אומר בעצם מסר והלאה, שזה פה אנחנו בעצם מקבלים את רון. לא שידוע לי, אני אשמח לגבי אם יש דפדפנים שלא נתמכים, אני לא סגור על זה, אני אשמח לענות לך אחר כך אפילו בפרטי. זה בוודאות, כן? מי שעדיין משתמש בזה. ברור, כל חריגה בעצם מגבולות המערך יניב לנו תוצאה של undefined. אחלה, הגענו למתודה מאוד מאוד מעניינת, כן, נראית סופר תמימה, אבל אני אסביר אותה קצת יותר לעומק. יש לנו פה איזושהי פונקציה שבעצם אנחנו מנסים סוג של להתחבר לאיזשהו דאטאבייס, אממה, קורה מצב, שגיאה, נתפסנו בקאץ', אז אנחנו בעצם רוצים לעשות איזשהו ריפרו ארור, בעצם לזרוק שגיאה מחדש. אבל מה החידוש פה שמביא לנו בעצם ה-ES13, ES2022? זה בעצם הפרופרטי שנקרא cause. עכשיו תגידו, אוקיי, מה אתה בא לבשר לנו גם פה? כי בסופו של דבר יכולנו לשרשר את זה, את התוצאה, את ה-connection error הזה, שזה בעיקרון בגלל זה קרתה השגיאה, ולהצמיד את זה ל-generic error שלנו, ל-custom error. אבל איפה זה פוגש אותנו? קודם כל זה יותר readable, אתם עושים פה הפרדה בעצם בין ה-error שלכם, לבין בעצם האירור האמיתי שבגללו בעצם קרתה השגיאה. מעבר לכך, אם יש לנו nested function, שזה פונקציות מקוננות, אז בעצם אנחנו יכולים דרכם להבין בדיוק איפה קרתה השגיאה. סופר עוזר, יכול להגיד לכם במישור האישי שכבר התחלתי להשתמש בזה, למתודולוגים בינתיים, וזה עוזר לי ממש. אוקיי, הגענו, סליחה? nested function? nested function, אני אם אני משחרר את האירור בעצמי, זה פשוט הסברתי, זה פחות readable, וזה פשוט עוזר לנו לעשות הפרד ומשול בין הקאסטום אירור שלי לבין בעצם האירור שהתקבל בעצם בדוגמה פה מאיזשהו חיבור לדאטאבייס. אוקיי, פה יש לנו באמת משהו מאוד מאוד נחמד, אני לא הולך להתעכב להסביר לכם מה זה אור, כן? כולנו פה, אני מניח שכולנו פה יודעים וכולנו בסדר גמור עם זה, אבל מה? יש לנו אפשרות בעצם לעשות בדיקה של אור וגם לבצע השמה, assignment, אוקיי? איך זה קורה? בואו נסתכל בדוגמה הבאה, יש לנו פה סטודנט, אוקיי, יש לו שני פרופרטי, key and value pair, סוגות של מפתח וערך, כאמור יש לנו name Ron, age 28, אבל בסופו של דבר אני רוצה להגדיר city, ואיך אני עושה את זה? אני עושה את זה פה בשורה מספר 5, אתם יכולים להסתכל, אני פונה בעצם student city, ואם אני פונה לפרופרטי שאיננו קיים בהנחה שזה באמת אובייקט, ויש לי פה באמת אובייקט, זה יהיה undefined. עכשיו, אחר מכן אני בעצם עושה את הסימן של האור, ששוב אני לא הולך להתעכב על זה, שווה unknown, שזה בעצם מביא לי איזשהו ערך דפולטיבי, במידה ובאמת עשיתי לא קיים באובייקט, וכאמור הוא באמת לא קיים. איך היינו עושים את זה פעם, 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 לפני ה-Logical Assignment, זה נראה לי ב-ES2021, אם אני לא טועה, תבדקו אותי, פעם היינו עושים באמת לפי שורה מספר 6, if not student city, ואז בעצם היינו יכולים אפילו באותה שורה, באותה נשימה, לעשות את ה-student.city unknown, או old way, עוד דרך ישנה, זה בעצם לעשות איזשהו repeat, איזשהו חזרתיות, פחות נעים, פחות אני אוהב את זה, מודה, אז ממליץ לכם בחום, אם יש אפשרות באמת להשתמש בדבר הזה. דבר אחד מאוד מאוד חשוב, שימו לב שה-left side, בעצם הצד השמאלי של ה-expression, ברגע שהוא יהיה באמת איזשהו false value, null, undefined, 0, מחרוזת ריקה, אוקיי? אז כאמור, ה-logical or assignment מתקיים. יש לנו פה עוד דוגמה כלילה, אני לא הולך לחפור על זה יותר מדי, זה באמת התעסקות עם primitive values, ראינו את הצורה של אובייקט, עכשיו את הצורה של primitive values, רק שפה באמת יש לנו התעסקות עם מספרים, ה-x שלנו 0, ה-y שלנו 2, אנחנו עושים פה את ה-logical assignment של אור, ויש פה עוד דרך בשורה מספר 5, שאישית אני פחות מעדיף את זה, זה נראה קצת מכוער, אם אנחנו בעניין של קיצור וקלין קוד, אז הייתי הולך דווקא לשורה מספר 3, ואיך היינו עושים את זה פעם, זה בעצם if not x,
אז באמת תבצע השמה ל-Y. אותו דבר, יש לנו logical assignment ב-end, כאמור, end, כולנו יודעים מה זה, כן, איזה כיף, ואם באמת התנאי מתקיים, זאת אומרת אנחנו גם בודקים את התנאי וגם מבצעים השמה, מזכיר לכם בו זמני באותה נשימה, אם התנאי באמת מתקיים, אז באמת אנחנו מקבלים את הערך הנוסף שבא באמת אחרי האנד והשווה הזה. פה כאמור יש לנו x שווה 2, y שווה 5, מאוד מאוד פשוט, בסופו של דבר ה-x הוא הולך לקבל את 5. אותו דבר, איך שהיינו עושים את זה פעם, עם איפים מסורבלים. דבר דגש מאוד מאוד חשוב, אתם שוב פעם בהנחה שכולנו פה באמת מכירים את אופרטור end, זה באמת שהצד השמאלי יהיה משהו שהוא לא false value, כן, כל דבר ממה שהזכרתי מקודם שהוא לא false value, אז בעצם התנאי הזה מתקיים. פה כאמור ה-x הוא 0, אז false value, אני לא ממשיך אחרי ה-end והשווה, נתקעתי עם אותו x. אוקיי. דבר מאוד מאוד נחמד, אצלנו בצוות די לא אוהבים את זה, אבל הם הסתדרו. נאליש אופרטור. נאליש אופרטור, פיצ'ר שנכנס ב-ES2020, אם אני לא טועה, תדייקו אותי. בעצם מה הוא בא לבשר לנו? הוא בא לבשר לנו התמודדות עם ערכים של null ו-undefined. שימו לב, אני חוזר על זה שוב, null ו-undefined בלבד. לא false value שאנחנו מכירים, זה שטר, הם אמנם false value, אממה, הם יודע להתמודד עם שתי הערכים הללו בלבד. פה בדוגמה הזאת יש לנו איזשהו first name, כאמור הנאליש אופרטור הוא מיוצג על ידי שתי סימני שאלה, כאשר ה-left side שלו הוא null or undefined בלבד, ואני בכוונה מדגיש את הבלבד הזה, אז בעצם אנחנו פונים בעצם ל-right side, לצד הימני. לפי הדוגמה אנחנו יכולים לראות נל, שתי סימני שאלה, ואז מגיע יובל, אז אנחנו נקבל באמת בפרסט נאם את יובל. באג' יש לכם ניחוש פרוע מה הולך לקרות? אפס, מעולים אתם, נייס. וישורה מספר 3, נל או undefined, אנחנו מקבלים את הדיפולט value. ב-4, עניתם אפס, אז עכשיו אתם טענו שנשאר עם המחוזת הריקה, ולא נגיע לתל אביב. אבל תשימו לב, שורה מספר 5, סופר חשובה. נאליש אופרטור אפשר להשתמש עם עוד אופרטורים שאנחנו מכירים ראינו אור, נכון? אז גם פה אפשרות, אבל מה? תזכרו תמיד שאם אתם משתמשים בנאליש אופרטור ובאופרטורים נוספים כגון אור, אנחנו נצטרך לעטוף את זה בסוגריים. אתם רואים שורה מספר 5, נאל או undefined, שתי סימני שאלה, אחרי זה מגיע אחד, זה לא מעניין, זה סינטקס ארור. בשורה מספר 6 אפשר לראות באמת שאנחנו עוטפים את זה יפה יפה, נאל או undefined, ואז שתי סימני שאלה, מגיע 2, אנחנו כאמור נקבל את 2. זה משנה אם אתה עשית null nullish operator או undefined nullish operator? nullish operator, אני אחזור על השאלה, שאלו פה האם זה משנה null או nullish operator או undefined operator, נכון? הפיצ'ר נקרא nullish operator והוא יודע להתמודד עם בעצם שני ערכים בלבד, שזה null ו-undefined. זה מה שהוא יודע בעולם הזה. אז זאת אומרת, אין איזשהו פיצ'ר שאני מכיר לפחות, יכול להיות שיש, כן? אני אישית לא מכיר, שנקרא undefined operator, אולי יש. אוקיי, אנחנו נמשיך. נאליש אופרטור לא יסתפר כרק באמת בלבדוק את הביטוי ולבצע איזשהו בדיקה, ואחרי זה עושים יש איזשהו default value, מגיע גם החלק של ה-assignment. בעצם ראינו מקודם logical assignment כגון end ו-or, ועכשיו אני באמת מחבר לכם את התמונה, שמגיע לנו באמת הפיצ'ר הזה גם עם נאליש, וזה עובד באותה תצורה כמו שהיה ב-end ו-or מקודם שראינו. פה יש לנו דוגמה מאוד מאוד חביבה, יש לנו סטודנט, עם איזשהו property key and value, name שלו הוא שי, בשורה מספר 4, שוב פעם אנחנו מנסים באמת, לא רק באמת לגשת לסיטי, גם במקביל, בודקים מה קורה, student.city, undefined, נכון? שתי סימני שאלה שווה, זה אומר, גם הסיטי נכנס לתוך האובייקט של הסטודנט, וגם בסופו של דבר אני מבצע את הבדיקה באותה נשימה, ואז כאמור אני מקבל באמת את האנון הזה, זאת אומרת האובייקט שלי של הסטודנט יכיל בעצם גם את הנאים של השי, וגם את סיטי שהוא שווה בעצם לאנון. יש לנו פה עוד התעסקות בשורה מספר 5,
איזשהו let שקראתי לו num, וכאמור באמת משתנה שלא מקבל איזשהו initial value, ערך התחלתי, זה בעצם undefined. אז זה עוזר לנו ממש לעשות את ההשמה הזאת בכזאת קלות. שורה מספר 6, num, שתי סימני שאלה שווה ואפס. בואו נמשיך. אופשנל צ'יינינג, אוקיי, גם פיצ'ר מאוד מאוד חביב, אמנם טיפה ישן, נראה לי ES2020, הרבה בטייפסקריפט משתמשים בו, וגם בג'אבסקריפט אני יודע שהרבה מפתחים אוהבים אותו. אז באמת זה, בשקופית הזאת אני באמת מראה התמודדות עם גישה לפרופרטיז. יש כאלה שראיתי בכל מיני קודים של חברים שעושים את זה גם על פונקציות, על מערכים, פחות אוהב את זה, אני אתמקד כרגע בגישה בעצם לפרופרטיז של האובייקט. כאמור, אובייקט, נמסר, קונטקט, משתנה שבאמת יש לנו פה, שורה מספר 4, student נקודה קונטקט, הקונטקט איננו קיים, זאת אומרת, אנחנו מקבלים את ה-undefined. שורה מספר 5, שימו לב, מאוד מאוד מעניינת, student contact נקודה phone, קודם כל, כבר דיברנו לפני רגע שהקונטקט אין לנו, undefined, undefined נקודה phone יניב לנו באמת שגיאה. אז איך באמת מתמודדים עם הדבר הזה? אפשר לראות בשורה מספר 7, new phone number, אני בעצם פונה לסטודנט, פונה לקונטקט, אבל שימו לב, סימן שאלה נקודה. ופה באמת זה הדרך הבטוחה שלי לבדוק, האם באמת יש לי, יש לי איזה משהו כזה בסופו של דבר, שאני יכול לגשת אליו. אז student נקודה contact undefined, אנחנו כבר נקבל תוצאה שיהיה undefined, כי כאמור מנסים לפנות לפון, פון לא קיים, וזה באמת הדרך הבטוחה שלנו לבדוק האם באמת יש לנו סטודנט עם איזשהו קונטקט שמכיל בתוכו אובייקט עם פרופרטי של פון. אז זו הדרך הסייף סייד. איך היינו עושים את זה בעבר? בדרך מאוד מאוד מייגעת, יש לנו את אותה דוגמה בדיוק, סטודנט צר, בסופו של דבר בלוק של איף, איף סטודנט קונטקט, אחרי זה אנד סטודנט קונטקט נקודה פון, פחות כיפי, מוכרח להגיד שגם היום יום אני פוגש את זה ואני פשוט נחרד מזה. או שיש כאלה שגם הציעו להשתמש בלודש, פחות, אז כן. שורה מספר 11, אפשר לראות שבאמת מקצרים את כל האיף הזה, וזה באמת ה-new way, אני קורא לזה, להתמודדות באמת עם properties שאנחנו לא בטוחים מה קורה שם, ותכף אני רואה התמודדות באמת עם אובייקטים, בוא נקרא להם פריטי מידע, שאנחנו לא באמת יודעים מי הם ומה הם. ולמה כוונתי? בואו נחשוב על סיטואציה שאנחנו מקבלים את זה מידע משרת מרוחק, כרגע לא משנה מאיפה, לא משנה ממה, אני צריך להדפיס איזשהו details. במקרה הזה העברתי דוגמה מאוד מאוד פשוטה, עשיתי פה פונקציה print details, שאמורה לקבל איזשהו data, אוקיי? איזשהו data. במקרה הזה העברתי undefined, זאת אומרת, זה כבר לא מגיע לי פה איזשהו key in value pairs, כן? מגיע לי undefined, אז מה אני עושה? אני בעצם רוצה ללקט את המידע, בהנחה ואני יודע שאמור להגיע איזשהו first name או last name, אז באמת אני לוקח את הדאטה, עושה את הסימן שאלה, נקודה first name, אחר מכן שתי סימני שאלה, ואז ה-new first name, זאת אומרת אני אקבל כבר את ה-default value שלי, כאמור זה קורה גם ב-last name, וזו באמת הדרך שאני לא ניגש ישר, כי undefined נקודה first name, כמו שראינו מקודם, באמת אנחנו נקבל שגיאה. אבל אתם אומרים לשאול את עצמכם עכשיו שאלה סופר חשובה, גל, מה קורה, הצגת לנו פה עבודה עם optional chaining, ונאליש אופרטור, אבל ציינת לפני כמה רגעים שנאליש אופרטור תומר חג בנל ואנדיפיין, אז איך אתה מתמודד למשל אם מישהו בשדה הטופס שלו למדוגמה בסיטי שם מחרוזת ריקה, כן? כי אמרנו נאליש לא מתמודד עם מחרוזת ריקה, אז יש לנו אפשרות כמו שהראינו בדוגמה הקודמת באמת להתמודד עם false value, זאת אומרת בואו ניקח איזשהו בשורה מספר 10 משתנה variable בשם city וננסה באמת לפנות data סימן שאלה נקודה city or null, זוכרים את זה? היה כמה שקופיות לפני זה, עטפתי את זה בסוגריים כי אמרנו אם לא עוטפים בסוגריים אנחנו נקבל שגיאה ושתי סימני שאלה ואז איזשהו ערך
דיפולטיבי, שיהיה לכם נוח. עכשיו, מה הכוח שבזה, מה הפאוור, איפה האינפוט שאני מביא לכם פה? בסופו של דבר, גם שימוש בנאליש אופרטור, גם שימוש באופשנל צ'יינינג, וגם לא להיות כפופים רק לנאל או אנדיפיין, שזה מאוד יפה. כן. למה לא להשתמש שם ישר באור אופרטור? ב? סליחה? למה לא להשתמש ישר? אתה סימן של הנקודה CD. נכון, אפשר גם, אפשר... נכון, יש אפשרות כאמור להשתמש ישר באופרטור אור, זה נכון מאוד, אני חוזר שוב על השאלה, שאל למה לא ישר לעשות דאטה סימן של הנקודה עשיתי, ואז לעשות באמת את האור אחרי. הסיבה שעשיתי זה, זה רק כדי להראות באמת את הכוח ואת העוצמה, שיש לשני הפיצ'רים האלה ביחד, ולראות את הסינרגיה ביניהם, ואיך באמת אפשר להתמודד עם מקטעים של לא רק נל ואנדיפיין, אבל זה הערה טובה מאוד, תודה רבה. אוקיי, והפיצ'ר האחרון, אני לא הולך להכביר במילים עליו, טמפלט סטרינג, כמו שאמרתי, הסטודנטים שלי שנה א' שלימדתי שיעור מספר 3 או משהו כזה, הם כבר הכירו את הדולר ואת באמת הבקטיקים, ובאמת איך אנחנו הולכים לבצע את האינג'קט, אז במקום להשתמש בפלוסים, אני מקווה שאין פה אף אחד בקהל שמשתמש פה בפלוסים, כן? גם אם כן הכל טוב. אז הנה לכם פיצ'ר מ-ES6, כי כאמור ההרצאה עצמה עוסקת מ-ES6 ל-ES13, אז הייתי חייב לבחור איזה משהו ככה שאני ממש מתחבר אליו. אז כאמור, עושים אינג'קט באמת לסטודנטים פה, איזשהו נאמבר, יכולים גם לעשות איזשהו פעולות חישוביות תוך כדי הטמפלט סטרינג, או אפילו סתם לעשות איזשהו ירידות שורה, אם אתם אמורים לשרשר איזשהו מחרוזת HTML-ית. זהו, היה לי כיף איתכם, נהניתי מאוד, תודה רבה לכם, להקשבה. ואם יש שאלות, אוקיי, אז תמיכה, שואלים אותי פה לגבי תמיכה בדפדפנים, מודה שאני לא בקיא בישורת הזאת כדי להגיד באמת כל פיצ'ר, באיזה דפדפן באמת הוא נתמך, אפשר באמת, אני יכול לבדוק את זה ב-MDN ולהחזיר אפילו תשובה במידה ותרצי, לפנות אליי במייל או בלינקדין, בשמחה, בכיף. אם אני לא קורא, אז כן עובד. אוקיי. כן, היוז. לא, לא הכרתי, תודה רבה. כן. בואו נחזור לזה. אתה מדבר על הדוגמה הזאת? נכון, נכון. שאלו, זהו, שואלים פה שאלה סופר חשובה ומעניינת, שואלים פה שאלה, גל, למה בעצם לא רשמת את הסימן שלה אחרי הסטודנט? ואני הדגשתי את זה גם במהלך השקופית הזאת, ובכוונה חזרתי את זה גם כמה וכמה פעמים, ואני אגיד את זה אפילו שוב, הכוונה שלי לא לרשום אחרי הסטודנט סימן שאלה, זה בהנחה, בהינתן שאנחנו יודעים בוודאות, שיש לנו אובייקט, כי למעשה, בדוגמה הבאה, הראיתי, למעשה, דאטה שאנחנו לא יודעים באמת אם הוא אובייקט או לא, במקרה הזה עברתי undefined, וזה סופר שאלה מצוינת, למה באמת לא לעשות ישר את הסימן שאלה ולבדוק, אבל לכן הדגשתי שזה בהינתן שאני יודע בוודאות שזה אובייקט, אז לכן זה היה מיותר לרשום את הסימן שאלה וכאמור לבדוק אותו. בטח. בסופו של דבר אני מנסה למנוע כמה שיותר שגיאות בקוד וכן לנסות להתמודד עם ערכים שהם undefined או null אבל בצורה בטוחה על ה-safe side ולכן ה-optional chaining בא לעזרתנו ולא לקבל איזשהו exception בסופו של דבר שיגרום לקריסת התוכנית. תודה רבה שוב.